שלום לכם. אני רוצה לדבר על סוגיה במכות שעסקתי בה לפני שנים רבות, וגם כתבתי עליה וגם דנתי עליה לפני הגאון הרב ישראלי. והסיבה שאני אומר את זה, כי מאז שזה התפרסם היו כמה התפתחויות בעולם התורה בנוגע לסוגיה הזאת. יצא ריטווה של מוסד הרב קוק, ויצא ספרי זוטה שהוציא פרופסור כהנה, ובעקבות זה לתומך בעמדה שלי שאני אציג לכמה. הגמרא אומרת ממרא שרב יהודה אמר רב, אמר רב יהודה אמר רב, עד זומם משלם לפי חלקו. והגמרא מתקשה, מה הפירוש משלם לפי חלקו? אז הגמרא מציעה כמה אפשרויות. אמר רבה, באומר עדות שקר את, כל כמיני, כיוון שהגיד, שוב אינו חוזר ומגיד. אלא באומר רעדנו וזמנו בבית דין פלוני, כמן, אלא כרבי עקיבא. אלא באומר רעדנו וזמנו בבית דין פלוני וחויבנו ממון. אז אם כן, הגמרא מוצאת פתרון להסביר את המושג עד זומם משלם לפי חלקו, שהוא מעיד שהם הוזמו בבית דין וחויבו ממון. כמובן שהפירוש הזה דחוק, מכיוון שזה לא עד זומם משלם לפי חלקו, הוא בסך הכל מספר שבבית דין נגמר דינו לשלם. זה לא בדיוק עד זומם משלם לפי חלקו. אבל זה מה שהגמרא מוצאת את הפתרון. באה ואמינה, הגמרא היא קשתה, אמרה באומר עדות שקר את, היא קשתה על זה, כיוון שהגיד שוב אינו חוזר ומגיד. שואל התוספות, מה ואמינה? לכאורה משמע, וכי אמר אחי, משלם חלקו. ואם כן, ביקש להפסיד ממון חברו ועדותו. וכסות, אבא אמינה של הגמרא, אילולי הדין שכיוון שהגיד שוב אינו חוזר ומדין, היינו אומרים שהוא משלם לפי חלקו. וכסות, איך זה יעלה על הדת? ולא נראה, דעלית אמן למשלם ממון, אלא אם כן הוא זם במקום פלוני, אמנו הייתם. הרי הזמה, זה כשאומרים אימנו הייתם, לא כשאומרים עדות שקר, רעדנו. ואם כן, מה ואמינה של הגמרא שעד זומם ושלם לפי חלקו, ואומר עדות שקר רעדתי? למה היא צריכה לשאול כל כמיני כבד שהגיד שוב ולא חוזר ומגיד? בלי השאלה הזאת, נניח שכן יכול לחזור, אז מה הוא צריך לשלם? הרי לא הוזמו, אין אימנו הייתם. הריטב"א שואל את השאלה הזאת, גם כן, וכותב, ופחינן, כל כמיני, כיוון שהגיד, שוב אינו חוזר ומגיד. שואל, קשה לי, בר מאחי, איך עיקר אלה את זומם? דעלה כעזמה אלא מפי אחרים. ואפילו בא ארוך ברגליו, שזה ודאי גמור שעדותם שקר, משפט מאוד חשוב, תתייחס אליו בהמשך, אפילו אחי, אין כאן תורת עזמה כלל. מה הרב האמינה, שואל הריטב"א, שאדם ישלם ויגיד עדות שקר? כן? אז אם כן, גם התוספות וגם הריטב"א, שואלים, מה פירוש הגמרא? מה פירוש הגמרא שיש הווה אמינא שעד זומם ישלם לפי חלקו? הראשונים מציעים שני פתרונות. פתרון אחד, פתרון של התוספות, שהדוחק שלו ברור. תוספות אומר, מדובר שהוא אמר עדות שקר עדתי, ושוב הוזמו שניהם, כן, הזימו אותם, אימנו הייתם והכל, אלא כיוון שהוא הסיר את העדות שלו, השני ישלם לפי חלקו. אז עד זומם משלם לפי חלקו, זה לא בא אומר עדות שקר עדתי, הוא לא ישלם.
אבל הוזמו שניהם והשני ישלם לפי חלקו. דברים כמובן מאוד קשים בגמרא, זה לא עד זו מם משלם לפי חלקו. ואיפה כתוב ששוב הוזמו שניהם? כפי שכל האחרונים התקשו בתוספות. ומזה שתוספות אומר פירוש כזה דחוק, מכיוון שהוא לא מצא מוצא, מה פתאום עד זו מם משלם לפי חלקו? הרי אין עד זו מם אלא באומר עמנו הייתם. אז איך יכול להיות דבר כזה? לכן תוספות אומר פירוש דחוק, ששוב הוזמו שניהם. הפתרון השני שהראשונים מציעים, שהם לא מקבלים את הפתרון של התוספות, הם אומרים שזה מאוד מאוד דחוק להגיד שהוזמו שניהם, והם מפרשים שהתשלום פה זה מדינא דגרמי, לא מדין עדין זוממים, אלא מדין גרמי. אתה אומר שגרמת נזק לזולת, שהוא היה צריך לשלם על פיך, זה גרמי, ולכן משלם לפי חלקו. כלומר שאבא אמינא של הגמרא הייתה, שהוא ישלם מדין גרמי. כך אומר הרמב"ן, כך משמע מאחרים. הראשונים שואלים על הפירוש הזה, שאם כן זה לא עד זומם משלם לפי חלקו, הוא לא משלם בתור עד זומם, הוא משלם בתור שהזיק לזולת, זה לא עד זומם משלם, הרמב"ן שואל בעצמו. ולכן הפתרון הזה הוא גם פתרון קשה. הפתרון שבסוף הגמרא מציעה היא שהוא מספר שהם הוזמו ונגמר דינה והם חייבו לשלם. כמובן שזה גם פתרון קשה, כי זה לא עד זומם שמשלם לפי חלקו, זה עד שמספר שבית דין חייב אותו ממון. בסדר, אז יש הרבה אפשרויות להביא דוגמאות של עד שמספר שחייבו אותו ממון, זה לא צריך בשביל זה להמציא עד זומם. אם נרחיב את השאלה קצת, נשאל על רבי עקיבא. רבי עקיבא אומר שעדים זוממים זה כנס, הוא לא אומר את המילה קרה, הוא אומר אף אין משלמים על פי עצמם. נוסף לכל הדברים שלמדנו במשנה חריגים בעדים זוממים, אומר רבי עקיבא יש עוד חריג אחד, שהם לא משלמים על פי עצמם. מדוע? זה כנס שלא עשו מעשה, ונענשים ומשלמים, זה עונש. אי אפשר להגיד פיצוי ממוני, הדבר שבכלל לא עשית. רבי עקיבא זה עונש. מה הרבנן חושבים? שהתורה חידשה שזמם זה כמו מעשה. בהנחה שזמם כמו מעשה, אתה משלם מה שעשית. בדיוק. לכן זה ממון, לפי חכמים. רבי עקיבא אומר, במציאות לא נעשה כלום ואתה משלם, אז כנס. לכן לא משלמים על פי עצמם. מה המציאות שעדים זוממים לא משלמים על פי עצמם שדיבר רבי עקיבא? מה הסיפור? מה פירוש עדים זוממים לא משלמים על פי עצמם? איך הסיפור? שהם העידו שהם זוממים, שהם לא משלמים על פי עצמם? זוממים זה רק בעמנו הייתם. אז איך יש מציאות שעדים זוממים לא משלמים על פי עצמם? איך יש בכלל אפשרות שהם ישלמו על פי עצמם? אם זה הממון. אם הם יבואו ויגידו, לא היינו באותו יום, הם ישלמו, לא הזימו אותם. אז מה רבי עקיבא ואומרים מתווכחים? על איזה מקרה? אז גם כאן, לכאורה, הגמרא נותנת פתרון, שרבי עקיבא מספר על עדים שמספרים, העדנו בבית דין, והוזמנו, ואת זה הם לא משלמים על פי עצמם. כל עוד לא נגמר הדין, הם לא משלמים. אז לא שעדים זוממים לא משלמים על פי עצמם, הם לא משלמים אם הם יספרו סיפור שהם הוזמו. זה הפתרון של הגמרא. פתרון טוב, אבל זה הפתרון היחיד, לכאורה, לדברי רבי עקיבא. אבל כשמסתכלים ברמב״ם, הרמב״ם כותב לא כך. וכשכתבתי את זה בשעתו, לא ראיתי אף אחד שיבחין בזה, ואחר כך כשיצא הריטב"א, הרבה שנים אחר כך, אז המגיע של הריטב"א הביא את הקושיה הזאת, אומר צריך עיון גדול. אבל אז לא יצא עוד הספר הזה. אז כתוב כך, אני קורא את הרמב״ם בהלכות עדות, פרק י"ח, הלכה ח'. חיוב העדים לזוממים לשלם במקום שחייבים לשלם, קנס. הרמב״ם פוסק רבי עקיבא, שזה קנס. ולפיכך, אין משלמים על פי עצמם. קנס, לא משלמים על פי עצמם. כיצד? מה פתאום הרמב״ם שואל כיצד?
כי הוא שואל, איך המציאות שהם לא ישלמו על פי עצמם? זה לא בודה בקלאס רגיל שאומר גנבתי. מה הם מספרים כדי שהם לא ישלמו על פי עצמם? לכן הרמב"ם צריך להביא דוגמה. כיצד? ומה הדוגמה שהוא מביא? הרי שהעידו, ונחקרה עדותם בבית דין, ואחר כך אמרו שניהם עדות שקר העדנו, ואין לזה אצל זה כלום. זו הדוגמה הראשונה של הרמב"ם. דוגמה השנייה, או שאמרו, העדנו והוזמנו בבית דין, אין משלמים על פיהם. זו הדוגמה של הגמרא. הנה, הרמב"ם לא הביא רק את הדוגמה של הגמרא, שהם סיפרו שהוזמנו. הביא דוגמה אחרת, שהם העידו ונחקרה עדותם, ואחר כך אמרו שניהם עדות שקר העדנו. אז זה רבי עקיבא מחדש שלא משלמים על פי עצמם. למה? כי זה כנס. חיוב העדים הזה שם כמו חברי כנסו, לפיכך אין משלמים על פי עצמם, כיצד? בלא של עולם, איך הרמב"ם יכול להגיד דבר כזה? הרי אף אחד לא עזים אותם, אימנו הייתם, הם אומרים שהם העידו שקר, אז מה זה קשור כנסו ומון? בכלל אין פה עזמה, מה פתאום שיהיו חייבים לשלם? הרי בגלל זה הגמרא הביאה את הדוגמה השנייה, שהם רק מספרים שהם העידו והוזמו, זה הדוגמה שהגמרא מצאה לרבי עקיבא. אבל הדוגמה של הרמב״ם, שהם אומרים שקר עדנו. אז מה פתאום שישלמו? בלי קשר לקנס או ממון. מה פתאום שהם אומרים שקר עדנו, שהם ישלמו? מה הדעת הרמב״ם? אז באמת, המגיע על הרת גיטבה מביא את זה, ואומר, צריך חיוב גדול. מה הרמב״ם סובב? הלכה משנה, מפרש את הרמב״ם כמו שאר הראשונים. הוא אומר, טוב, זה צריך עוד איכות דבריו, הוא מבין שהפטור מדינה דגרמי. ושהרבא הוא חולק על הראשונים האחרים שאומרים שמשלם מדינה דגרמי, והוא אומר שלא משלם מדינה דגרמי. הדברים תמוהים, זה פשוט אי אפשר להגיד אותם. הרמב"ם מתחיל, חיוב עדים הזוממים, כנס ולפיכך אין משלמים על פי עצמם. בגלל שחיוב עדים זוממים זה כנס. לא בגלל שגרמי זה קנס, גם בכלל להגיד שגרמי זה קנס זה בעיה, ולתלות שהרמב"ם פה הולך לשיטה שגרמי חייב, למרות שהוא פוסק שגרמי חייב, אבל שזה קנס, איפה הרמב"ם אומר את זה? הרמב"ם אומר חיוב העדים הזוממים לשלם קנס, ולפיכך הם משלמים על פי עצמם. בגלל שהחיוב הוא קנס, לכן הם לא משלמים על פי עצמם. משהו שאם זה היה ממון, היה משלמים כיצד, הרי שהעידו ונחקרה עדותם ואמרו שניהם עדות שקר עדנו ואין לזה יצא כלום, הם חייבים לשלם על פי עצמם. מה פירוש הדבר? השח בחוש המשפט מעריך מאוד בסימן למד חץ, סעיף קטן א', והוא הולך בכיוון של התוספות ש... הוזמו אחר כך עוד פעם, שוב הוזמו. ויש שם דיון מעניין מאוד, והם מתווכח עם הלחם משנה, ומפרש פירוש אחר, אבל אנחנו לא זקוקים לזה עכשיו. עכשיו נסתכל בספר בתוספות ריד, ובחידושי ערים מילונים. קודם כל אני רק רוצה להעיר שהמירי, זה אמנם לא מוסיף, כי זה חוזר על הרמב״ם, אני אקרא את זה. אין משלמים על פי עצמם פני שהוא כנס, כיצד? אמרו שקר העדנו, שימו לב למירי, מוסיף משפט, ולא עוד אלא שהיום שעדנו עליו במקום פלוני היינו. שימו לב, הוא מדבר על מקרה שהם אמרו, לא היינו פה בכלל, היינו במקום אחר. מה זה שהיה? מישהו הזים אותם, יש עדים שהם הזימו אותם. והמירי מסביר בזה, הוא מרחיב את הרמב״ם, שהרמב״ם אומר שקר עדנו, הוא אומר לא סתם שקר עדנו, היינו במקום אחר, בכלל לא היינו פה. אז על זה פטורים מדין כנס, אומר המירי. עוד, תוספות, תוספות מקשה על רש"י, אפשר את הקושה שלו קצת תרץ, תרוץ טוב, גם נפתלי טרופ תרץ, תרוץ טוב, אבל בוא נראה את התוספות. קשה ליטובה בפירוש של רש"י, לאחר שעידו עדים בבית דין יפטר בהודעתו, העדים ממשמשים ובאים וקדם בהודעה פטור, לאחר שבאו עדים והעידו, לא? לא יכול להיות.
ואז הוא אומר, וראיתי למפרש אחד שפרש ברש מכות, אם אחר גמר דין זה שהעידו עליו, חזרו והזימו את עצמם ואמרו עדות שקר העדנו, אין משלמים על פי עצמם. ואבל גיב דבאו אחר כך עדים והזימו, וזה נראה לי פתרון יפה. למה זה פתרון יפה? למה הם פטורים? שקדמו הם והודו, אבל פי שבאו עדים לאחר מכן פטורים, דמודה בכנס ואחר כך באו עדים פטור. לא סותרים, אבל למה הם פטורים? כי הם הודו בכנס. באיזה כנס הם הודו? שהם אמרו שיקר, לא היינו פה, שיקרנו. אז מה? מה היו חייבים? חייבו את עצמם. רק כיוון שהם הודו בכנס, אז הם פטורים אפילו אם יבואו עדים אחר כך. זאת אומרת שהתוספות ריד אומר בפירוש שעדים שאומרים שקר העדנו לא היינו בכלל באותו מקום, היו צריכים להיות חייבים. רק בגלל שזה כנס, אז הם פטורים אפילו שיבואו אחר כך עדים ויזימו אותם. אז כמובן, פה הוא דיבר על מקרה שאחר כך באו עדים ויזימו אותם. אבל למה זה נקרא מודה בכנס? כי כשהם אמרו הם חייבו את עצמם. למה הם חייבו את עצמם? איזה חיוב הם חייבו את עצמם? תוספות ריד הזכיר גרמי, הרמב״ם הזכיר גרמי, אמיר הזכיר גרמי, אף אחד לא הזכיר גרמי בכלל. בספר חידושי רבי יונתן מילוני למסכת בבא קמא, אני קורא ומצטט, ואם יודו מעצמם, אחר שהעידו שעדות שקר העידו, הם העידו ובאו ואמרו עדות שקר העדו, אינם נאמנים. למה? כיוון שהגיע, תיגמר עדותם כאילו לא הודו, ואותו ראובן ישלם ה-200 זוז. כיוון שהגיע, שאומר, והם אינם משלמים לו. למה הם לא משלמים לו? זה מודה בקנס פטור. מודה בקנס פטור. למה זה אמר? עדים זורים קנס ההוא. ברור שלא אומר גרמי. הרי הוא אומר, למה פטור לפי רבי עקיבא? שמודה בקנס פטור. ולמען למה הממון, הוא משלמים לו 200 זוז. כלומר הוא אומר שאם הם אומרים שקר יעדנו, לגבי הנידון לא מתחשבים מדבריהם, בגלל ההלכה כיוון שהגיד. אבל למה הם פטורים? בגלל כנס. משמע שאילו לאיזה הכנס, אם היה ממון, היו משלמים. באיזה דין היו משלמים? בדין גרמי. אז למה הוא אומר שרבי עקיב הזה פטור, בגלל שהעדים זוממים זה כנס? ברור שהוא מבין שהתשלום הוא לא מדין גרמי, אלא התשלום הוא מדין עדים זוממים. נמצא שגם המאירי וגם רבי יונתן מילוני וגם התוספות ריד וגם פשט הרמב״ם משהו אחר לגמרי, והוא שיש הזמה עצמית בעדים זוממים. ובשביל להסביר את זה, נסביר את הרקע על החידוש הזה. המפרשים התקשו למה עדים זוממים, גם הגמרא כבר התקשתה. זה רק באימנו הייתם. מה מיוחד בטענה של אימנו הייתם? אז הגמרא לומדת את זה בפסוקים, הרב שנת בספר שלו מוסיף על זה, איך מוכח מהפסוקים שזה שקר העד, שרה, איך מדייקים שאימנו הייתם. אבל סוף סוף, מה ההיגיון, מה ההבדל אם להגיד אימנו הייתם? מה נותב את הטענה? אז אני רוצה להציע החידוש. שעדים זוממים, זה האבון היחיד בתורה שמענישים על מחשבה. אין דבר שמענישים על מחשבה. יש לב, לא תחמוד, לא תתעבר, אבל אין עונש. שמענישים על מחשבה בדין, אין דבר כזה. למה? כי תוכיח שהוא בא וחשב. מישהו יכול להוכיח מה הבן אדם חשב. תורה פה אומרת שהיא מענישה את הילדים זוממים כי הם זממו רע. זמם לעשות לאחים. ואיפה אנחנו יודעים מה הם זממו לעשות רע? מה תגידו? עובדה שהם באו לבית דין. אולי הם טעו? אולי הם טעו. הם באו לבית דין כי הם ראו שראובן הורג את שמעון. הם טעו. זה לא היה ראובן, זה היה לוי. הם ראו את זה ברחוק, הם טעו. איך אתה יכול להוכיח שהם זממו רע? הם העידו שראובן לבא משמעון. הם טעו. ראו שהוא נותן לו כסף, חשבו שהוא לבא, והם טעו. מי אומר שהם זממו רע? יש רק מקרה אחד. שבו ברור לנו שהם זממו רע, שהם בכלל לא היו שם. אתם בכלל לא הייתם שם, אז איך אתם מעידים אם לא הייתם בכלל שם? כנראה זממתם רע, אז זה המקרה היחיד שברור לנו שהם זממו רע.
בשעתו אמרתי את זה לרב שאול ישראלי הגאון, נכונו לברכה, והוא התווכח איתי ואמר לי, אי אפשר להגיד ככה. למה? בגלל קושיית הריטב"א. לא יצא אז הריטב"א, אבל הוא אמר את אותה קושייה שהריטב"א שואל. הריטב"א שאל, הריטב"א שאל, שהרי אפילו אם בא הרוג מרגליו, שזה שקר ברור, הם לא נהיים זוממים. אז איך אפשר להגיד, אפילו שבא הרוג מרגליו? אז הוא שאל אותי את השאלה הזו. אז אמרתי לו, בא הרוג מרגליו, והם טעו. ראו שהרגו מישהו, חשבו שזה ראובן, יצא שזה שמעון. זה קורה הרבה, הכל לקרות. אדם ירה על מישהו, חשב שזה העבריין, התברר שזה דווקא חייל, מישהו אחר. הוא לא, לא יודע, אתה. אז אפשר להגיד שהוא זמם רע בגלל שבא הרוג מרגליו? אבל אם הם בכלל לא היו שם, אז הם זוממים. הבא הרוג מרגליו. ברוך השם, אחרי שנים, אחרי הפרסום של החידוש הזה, שנת תשס"ג, פרופסור מנחם כהנא הוציא ספרי זוטא על דברים, ושם בעמוד 276 כתוב, כי יקום עד חמאס באיש לענות בו שרה, הרי שניים שאמרו, מעידים אנו על פלוני שחילל שבת בטבריה, אמרו להם אחרים, ואח מעידים והוא שבת אצלנו בציפורי, הוא, המחלל שבת, היה איתנו, הרי אלו פטורים, הם לא זוממים, מפני שיש איש דומה לאיש, פירוש בספרי זוטא, את הסברה הזאת שהעליתי אז, ברוך השם, אני צריך לשבח את הפרופסור כהנא שהעיר שם בספרי זוטא, הוא אומר, רעיון כזה כבר הציע חץ סבתו במאמרו התורני בברכאי, אז הוא כתב את זה. בכל אופן, הספרי זוטא בסברה פשוטה, אדם טעה, אבל אם לא הייתם בכלל שם, אז איך אתם מעידים על מה שלא הייתם? אם נבין ככה את המושג עדים זוממים, עכשיו אפשר לבוא ולומר שיש הזמה עצמית ועדים זוממים. כשהעדים אומרים אנחנו בכלל לא היינו פה, אז ברור שהם זממו שקר. או כשאמרו שקר רעדנו לפי הרבה, ואני דווקא הם אמרו בכלל לא היינו פה, גם התוספים, לא היינו פה. אז ברור שזממתם שקר. ואז במקרה הזה, אילו לזה היה כנס, הם היו צריכים לשלם. וזה מה שאומר הרמב״ם, שרק בגלל רבי עקיבא הם לא צריכים לשלם, בגלל דברי רבי עקיבא. עכשיו, כמובן שיש בעיה, שכיוון שהגיד שוב אינו חוזר ומגיד. אז שני דברים. אחד, רבי הנידון, כיוון שהגיד שוב אינו חוזר ומגיד. הם לא יכולים לשנות את העדות של רבי הנידון. אבל הם העידו שהם זממו שקר. הם העידו שהם זממו רע, כן? אז למרות שהם לא יכולים לשנות את העדות שלהם לגבי הנידון, זה אפשרות אחת. אפשרות שיהיה להגיד שכיוון שהגיד, הגמרא אמרה את זה, שזה עד אחד, אבל כששניים אמרו שקר העידו, אבל לא צריך את זה. זה להגיד שגבי הנידון, אתם לא יכולים לשנות את העדות שלכם. אבל לפי זה, זאת הייתה והאמינה של הגמרא, שעד זומם משלם לפי חלקו. למה משלם לפי חלקו? כי הוא הזים את עצמו, אז הוא משלם לפי חלקו. אז שאלו התוספות, שאלה הריטב"א, איך זה יכול להיות דבר כזה? הרי לא הזימו אותו שני עדים. לא צריך שהזימו אותו שני עדים, מה באמת? כבר אומרת לא, כיוון שהגיד שהוא לא חוזר ורגיד, הוא עד אחד, העדות שלו התבטלה, אז אי אפשר לראות אותו שהוא משלם בצורה הזאת. אבל שני עדים, ראינו מפורש ברמב"ם, שאילולי זה היה כנס, הם היו משלמים. אם הם היו, אבל זה כנס, אבל לפי חכמים שאומרים שזה ממון, אז הנה חינם, לא מדין גרמי, גם הרמב"ן אומר שמשלמים, רק הוא אומר מדין גרמי. בסדר, זה לא הבדל גדול במציאות, אבל זה הבדל גדול בעיקרון, כי גרמי לא כתוב פה בכלל, אף אחד פה לא דן על גרמי, וגרמי, מה זה שייך כנס או לא כנס, אם זה גרמי. אבל הפשט לפי זה שצריכים לשלם, לא מדין גרמי, מדין, שהם הזימו את עצמם, כיוון שברור שזממתם רע. ולכן, הריטב"א, כפי שאמרתי, הרגיש בזה, ואלה, חשב לפרש ככה, אבל מיד הוא דחה את זה, ואמר, לא יכול להיות. כן, הוא אומר שלמה זה לא ייתכן,
שאין, כן, לא ייתכן, אומר, דיאלק ההזמה אלא מפי אחרים. הוא לא מביא מקום. לק ההזמה, ואפילו, ועכשיו אני מוכיח שאני צודק, כי הוא לא מביא מקום, הוא אומר, למה אין הזמה אלא מפי אחרים? שאפילו בהרוג ברגליו, שזה ודאי ידעותם שקר, אפילו אחרי, אין כתורת הזמה כלל. כלומר, למה הריטב"א חוזר בו מהפירוש הזה? בגלל הקושה של בהרוג ברגליו. אבל אחרי שראינו מוסיף ריזוטה, שבא הרוג מהגלב זה לא אומר כלום, כי יכול להיות שהם טעו. אבל כשהם אמרו, עדות שקר אגנו, יש כאן תורת הזמה. ולפי זה יוצר חידוש גדול, שיש מושג הזמה עצמית בעדים זוממים, לגבי חיוב של כאשר זמה, לגבי שלם כאשר זמה. עכשיו, הגמרא לא אמרה, על רבי עקיבא, הגמרא לא אמרה שזאת האפשרות היחידה שהם באו והעדנו והוזמנו, אמרה את זה על עד זומן בשביל בית חלקו. רבי עקיבא, הרמב"ם אומר שיש שתי אפשרויות, הוא לא ראה בגמרא שיש רק אפשרות אחת, הוא ראה שיש שתי אפשרות, למה פטורים מדין קנס, והאפשרות השנייה זה כשהם מזימים את עצמם, זה לא יוצא, כפי שאמרתי, זה מוכרח מהרמב"ם, זה מוכרח מהמאירי, זה מוכרח מהתוספתאים, זה מוכרח מה... זה מילונים, וזה השערה שכבר הריטב"א אלא דעתו. אבל אני מקשה על עצמי מהרמב"ם, אחר. הרמב"ם מגדיר, חייב לא להסתיר את זה, למרות שזה נגדי, הרמב"ם בלשון שלו, בפתיחת עדים זוממים, פרק י"ח הלכה א', מי שהעיד בשקר ונודע בעדים שהעיד בשקר. זהו שנקרא עד זומם. הרמב"ם מדגיש בו, לא רק מי שהעיד בשקר, ונודע בעדים שהעיד בשקר. זה מה שהריטב"א אומר, שהזמה זה רק הזמה בעדים. אבל אולי אפשר לתרץ את זה, שהעדים עצמיים זה כאילו נודע בעדים. זהו, זה מה שרציתי לחדש בסוגיה הזאת. אשמח לתגובות שלכם. תודה.